Boker tov, boker tov, Adon Micha, boker tov, Adon Gute. Ma nishma, sabah el kher, kiv el khal. Kak dila? Kak dila? Good morning, good morning, akhi. Kiv khalak, ashlona, gdudi? Hakol beseder, chagush, kapara, ma nishma, akhi? Baby, ze gavir naiv sof sof. Ken, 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 wala, akhi, ken, hayom ken, yalla. Gudi itano, chagush itano, 2 על 2, חבר'ה. Ei, ne fac să fie. Tu cobră de urci ni. Mă se pare aproape că deja. אתה בקושי נוסע, סבאלה, סע! אופה. מה קורה, אדוני? יום קשה. מה חשבת? הרי ירושלים. יותר טכני, בוא נגיד ככה. כן. אבל אל תפחד, תן גז, חביבי. אל תפחד לתת גז. זה לא עולה כסף, כפרה. כל לחיצה זה בלי כסף. אשכרה, שתי סופות שלא עד עובדות קשה, אוהד. עובדות שעות נוספות הסופות שלך. במיוחד ה-150 הזאת, הרגתי את המסכן. יורה. חבר'ה, לא חיזוק רגיל, לא כלום. מאה שלקחתי אותו, כלום. תהנה, אוויר בגלגלים, ואללה, זה הגיזון, חברים. איך אני עד שאני זז, אם אני מאחוריך כל הדרך? בוא נראה, זה מסלול קשה רצח, לא ציפיתי לזה. תיזהר כפרה, תיזהר, מה אתה? איפה אתה רוצה להגיע? משהו מטורף אתה דודי, לפעמים תפיל גם קדמים. בעדינות עם החיים קדמים, אתה מבין? ואז הוא לא עף לך לצד, כאילו הכי חשוב, אל תעצור דודי, כן. בעדינות תן גז, בקטנה. תן, תן, תן. טוב, טוב.
וואלה, אני מפחד אליו כמו, כאילו הוא ילד שלי זה. אחול בולה. שמאלה, קח, שמאלה, סע. סע, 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 בעדינות, בעדינות, סע, סע, בעדינות, סע. דודי, אתה פעם הבא רואה ירידה, אתה לא יורד לפני שאני בא אליך. כן. תעבור אבל באלכסון, בעדינות, תעבור, תעבור, גז, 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 טוב. בואי נה, אבל חיה המניאקה, לוקח הכל. וואו, עייף? לא, לא עייף, אבל אתם לא עומדים בקצב, אני מאוד ככה. יפיוף אמיתי. פירמה. אבל הבעיה, אתה יודע מה? ששתי הם אותו פירמה. לא, אבל שלי יותר טוב. זה נתתי גז, חבר'ה, נתתי גז. אה, עוד אחד, סליחה. דקה, דודי, אל תיכנס, דקה. בדיוק. יכול להיות טוב.
וואו.